ביומיים האחרונים שלושה קשישים נפטרו כתוצאה מהיפותרמיה, פשוט קפאו מקור. ברחבי הארץ פוזרו ערכות חימום בנקודות מרכזיות בערים שונות, ובעניין הזה מצטרפים אלינו תשובה כברה ואריה לב טוב שמתנדבים בעמותת חסדי נעמי. שלום לשניכם. שלום וברכה. עוד רגע נדבר על המיזם המקסים שלכם, אבל רגע לפני אני חייבת להגיד שזה די מדהים אותי כל פעם מחדש הדיווחים האלה על קשישים שפשוט קופאים מקור. לצערנו זה משהו שהוא, זה לא משהו שהוא חדש אצלנו בעמותה. אנחנו מקבלים מדי שנה, מסייעים ל-5,000 ניצולי שואה וקשישים בערכות חורף. קשישים שרועדים מקור, רועדים ממש מקור. אין להם אפשרות להדליק מזגנים או חימום, כי אין להם כסף לחשמל, אין להם צעיפים, אין להם שום דבר שקשור לחורף. העמותה שלנו כבר כמה שנים טובות נרתמת לסייע, למרות שהיינו מתוחים שכל שנה זה יהיה פחות, שהמדינה תיתן, אבל לצערנו זה לא מצוי. ואני מבינה, בגלל שקשה להגיע אליהם פיזית, התחלתם פשוט לתלות ערכות באמצע הרחוב שכל מי שצריך בא ולוקח לו? זה באנשים שנמצאים ברחוב, אנשים שאולי מתביישים גם להגיע, אז זה גם משהו נוסף חדש שאנחנו עושים. פה במחסן הלוגיסטי בתל אביב, אורזים מדי יום לפחות איזה 800 ערכות ביום שיוצאות לחלוקות. כל יום אנחנו הולכים לעיר אחרת, והסופה קרבה בפניות הן רבות של אנשים. יש אנשים שאין להם במה להתכסות החורף הזה, ממש, יש. אריאל, בוא נדבר על זה רגע. אתם פשוט הולכים ותולים את הערכות ברחבי העיר כדי שאנשים שמתביישים או שאין להם יכולת לבוא ולקחת? כן, אנחנו הולכים, תולים את זה באיזה אזורים מסוימים, אנחנו שמים את זה שם, שאנחנו יודעים שיש שם את האנשים שאין להם את היכולת, אז אנחנו הולכים, תולים את זה שם, הם באים כל אחד, בלי שלא צריכים לבוא לאיזה משרד או משהו כדי להתבייש, או שיש אנשים שרואים אותם, פשוט בן אדם עובר ולוקח. מה יש בתוך הערכות האלה? יש ערכה שיש בה צעיפים, יש כובע, כפפות, מעילים. אז אם מישהו שצריך, איפה הוא יכול למצוא את הערכות? יש לנו נקודות חלוקה בכל הארץ. אפשר להתקשר למשרד הראשי שלנו ב-03-677-7777, ושם הם יקבלו את המענה בצורה הכי אדיבה והכי נחמדה והכי מבינה. אוקיי, מעולה. כל הכבוד, חברים. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לכם. תודה רבה לכם. תודה. כל טוב.